עורך הדין רז עטייה העלה לטיקטוק סרטונים קצרים שמנגישים מידע משפטי. הציבור הרחב, הוא יכול היה להיעלם מהתודעה, אבל אז תנועות הידיים המוגזמות שלו הפכו אותו לכוכב. הנה בואו תראו. שנים ירוק ועולים על ההגה? הנה משהו שהמשטרה תעדיף שלא תדעו. משטרה התחילה לערוך בדיקות רוק לאנשים שנוהגים תחת השפעת סמים. גם אם לא הלך חשד סביר שישנו. זכרו, גם אם ישנתם לפני יממה בפעם הראשונה בחיים, אתם עלולים להיכשל בבדיקה. אז שלא תגידו שלא ידעתם. עורך הדין רז עטייה, שלום, לילה טוב. ערב טוב ליטל, מה שלומך? תגיד, אתה גם ביום יום מדבר ככה או שזה רק בטיקטוק? אך ורק בטיקטוק. מתי הבנת שאתה בעצם ככה מדבר בסרטונים? האמת שכשהתחלתי לצלם סרטונים בעצם הייתי ממש, היה לי פחד מלעמוד מול מצלמה, מול אנשים ולדבר ולחשוף את עצמי. ותוך כדי אני קולט שהביטחון שלי עולה וכך שפת הגוף שלי משדרת ביטחון. ואני מתחיל להצביע, וממש... נכנס קצת לדמות, לא? לגמרי, נכנס לדמות. רז של הטיקטוק זה לא רז של החיים האמיתיים. אני לא אשכח בכמה סרטונים הראשונים, הופעתי מול זאת שמצלמת אותי, שירן גינסברג, והתחלתי לדבר עם הידיים, והיא אמרה לי, למה אתה מדבר ככה? אמרתי לה, לא יודע, אני לא שולט על זה. מעניין. כשהסרטון הזה שראינו עכשיו, אתה בעצם הגיע ללמעלה ממיליון צפיות, אתה מבין שאנשים משתפים את זה כי זה נראה להם באיזשהו מקום קצת מוזר? אני מבין שאנשים משתפים את זה, זה נראה להם, אני לא יודע אם מוזר, אבל זה נראה להם שונה, ייחודי, יצירתי, ובנוסף לכך, גם התוכן הוא מאוד מאוד ייחודי, תוכן שהם לא שמעו עליו לפני כן. אז דיברת באמת על המפגש שלך עם שירן גינסברג, הנה בואו נראה. אני לא מאמינה, קיבלתי דוח. קיבל דוח חנייה? הנה כמה דברים שאת חייבת לדעת. אולי קיבלתי מכת שמש? קיבלת מכת שמש? הנה כמה דברים שמשטרת ישראל הייתה מעדיפה שלא תדעו. נראה לי שאיבדתי את זה סופית. איבדתם את זה סופית? קבלו כמה טיפים. אחד, פשוט אל תוגעי בעבירה. אני כבר מעדיפה לשלם את הקנס. הנה משהו שהמשטרה תעדיף שלא תדעו. אני אשתמש באלימות. שלוש סיבות להשתמש באלימות. אחד, בן אדם כל הזמן מצביע עליכם. שתיים, בן אדם חוזר על אותה תנועה שוב ושוב. שלוש. אני חייבת לשאול אותך, עורך הדין עטייה, אתה מתעסק בענייני תעבורה. אתה, יש לך תיקים כבדים כאלה. מה לך ולטיקטוק? למה בכלל להיות בטיקטוק? אז הגעתי לטיקטוק לגמרי במקרה. הייתי בתקופה די קשה בחיים שלי, ובסך הכל רציתי להעלות את הערך העצמי שלי, ולהתגבר סוף סוף על הפחד מול מצלמה, וחשבתי לעצמי באמצעות שירן, שהדרך הכי טובה למעשה להעלות את הערך שלי היא להנגיש ערך לקהל. ואיפה אני יכול לעשות את זה? בטיקטוק, שם אני יכול להגיע לכמה שיותר אנשים בכמה שפחות זמן. אני לא חשבתי לרגע שזה יגיע למיליוני אנשים. וזה מביא לך לקוחות? הטיקטוק מזרים לך לקוחות כי בסוף יש שם קהל מאוד צעיר. האמת שכולם נמצאים בטיקטוק. בכל הגילאים, בכל המינים, מגיעים אליי לקוחות, אבל מעבר לזה, זה מצליח להשפיע באמת על אנשים, וסוף סוף הצלחתי להרגיש שאני משפיע ומעורר השראה באנשים, וסטודנטים, מתמחים, עורכי דין צעירים פונים אליי ואומרים לי שהייתי עבורם השראה, ושהם באמת רוצים לעסוק בזה בעתיד. כן. מצד אחד השראה, מצד שני הפכת להיות קצת תופעת רשת, כמו שראינו את שירן, ממש מחכים את תנועות הידיים שלך. אתה לא מפחד כשאתה מגיע לבתי משפט, לדיונים שמזהים אותך מהטיקטוק, כדמות הזו שמדברת עם הידיים? זה לא מזיק לך בתיקים? כשאתה עושה ליטיגציה? נהפוך הוא, אני מרגיש שדווקא הכנסתי צבע לתחום הזה של עריכת הדין, שהוא די אפרפר נקרא לזה. כן, זה לא גורם לשופטים ככה להרים גבה כשאתה נכנס לאולם? האמת ש... לא. כי בבית המשפט יש את עורך דין רז עטייה של בית המשפט, ויש את עורך דין רז עטייה של הטיק טוק.
השופטים כמובן מזהים אותי הן מהסרטונים והן מהדיונים עצמם, אבל בבית המשפט אני נותן עבודה כמו כל עורך דין. אז אולי זה עוזר לך שאתה מוכר, לא? בהרבה תיקים התפלו אנשים, אבל כן, פתאום מכירים אותי, ופתאום, את יודעת, השופטים מזהים, והטובים בבית המשפט שאני מתנהל מולם ומנהל מולם מסעים ומתנים, פתאום מזהים אותי, פתאום רוצים להצלם איתי. כמובן שזה עוזר לי מול הלקוחות שלי בסגירת התיקים. אני מניחה שאנשים באים אליך, ניגשים אליך ברחוב, מבקשים שזה מה שתעשה בסרטונים איתך, לא? לגמרי, עוצרים אותי כל הזמן ברחוב, כל מיני אנשים שמזהים אותי, רוצים לצלם איתי, בוא תעשה את התנועות ידיים האלו, בוא תגיד משהו לא מצלמה. ואני יכול להגיד לך שהטיק טוק ממש שינה את חיי. במשך חצי שנה התמדתי והעליתי סרטונים, וזה השתלם, והיום אני בעצם מרצה לאורחי דין בתחילת דרכם, למתמחים, כיצד מדהים. לשווק את עצמם. מדהים, מדהים. אז בוא נראה עוד קטע שלך. עליתם על קורקינט חשמלי או על אופניים חשמליים, הראשון שלכם בסכנה. אסור לנסוע במעבר חצייה, אלא אם כן עושים זאת ברגל. אסור לדבר בטלפון נייד או להשתמש באוזניות בזמן רכיבה על קורקינט חשמלי. אתם עלולים לקבל 8 נקודות ולהיכנס ב-1,000 ש"ח. אסור לכם שלא לחבוש קסדה בזמן נהיגה על קורקינט חשמלי. אתם עלולים להיכנס ב-250 ש"ח. אסור לכם לרכב על קורקינט חשמלי לאחר ששתיתם אלכוהול. הרישיון שלכם בסכנה. טוב, כאן החלטת ממש לתת עצות לאנשים על רכיבה נכונה והתנהגות נכונה בדרכים. למען האמת, בכל הסרטונים שלי אני מנגיש ידע משפטי שמעולם אזרחי מדינת ישראל לא קיבלו אותו ככה, באמצעות סרטון קצר, קולע, מדויק, עם 3 טיפים, מה לעשות, מה לא לעשות. אני מנסה להנגיש את הידע הטוב ביותר בכמה שפחות זמן. כן, לתת גם ערך למי שעוקב אחריך בטיקטוק, וגם זה חשוב. גמרי. עורך הדין רז עטיה, תודה רבה לך שהגעת אלינו, שיהיה לך לילה טוב. תודה רבה ליטל.